שלום לכולם. אביבה שמר היא ציירת ילידת ישראל בעלת כישרון טבעי רב-גוני בתחומים שונים של יצירה וארבעה היא בעלת תואר שלי בתחום של תרפיה ביצירה והבעה אמנות פלסטית ובספרות יהודית. היא עובדת אוצרת של מוזיאון לאמנות מודרנית בעיר חיפה. היא מלמדת תרפיה אומנות ומשתתפת בפרויקטים הדרך חיים ואומנת אומנתם מסייע להרבה אנשים לשנות את חייהם ולהפוך לאורשנים יותר. תרפיה באומנות התחום טיפולי רגשי אשר ניתן נותן מענה לאנשים אשר נתקלו בקשיים רגשיים ונפשיים ואינם מצליחים לתמות עליתם לכוחות עצמם. כך מסבירה ציירת לגבי המקצועיות. יצירותיה של אביבה שמר מוצגות בכל העולם משנת 1977. עבודותיה מופיעות ברקוחות ומוזיאונים של תל אביב, קליפורניה, קרגנדה, קזחסטן. בנוסף לכך, אביבה שמר היא מחברת של הספר כוח המילה. עבודותיה, יצירותיה סוגות ושמשמחה רכישה היא חיובית שמשפיעה רבות לצופה ועל מצב רוחו. זו יצירה שציירה באמצעות שמן על גבי נייר ומצגת לעתים קרובות במוזיאון שלנו.